מה קורה בנות מיטה? וואו, הנה אני מכין לכם שוקו חם. טוב. מה קורה? מה קורה אשתי? סוכר. כן, אחד. מה, שכחת? 20 שנה את נשואה לי, שכחת כמה סוכר אני שותה? 20 שנה! חודשיים אבל. אה, חודשיים. את כבר מתבלבל. חודשיים. אה, סליחה. מה קורה? עבדת קשה אתמול. עשית את הבית נקי. כל הכבוד. איזה פיג'מה יפה. איזה אישה יפה. איזה גוף סקסי. איזה נאה. איזה חיובית. איזה טובה. איזה מושלמת. מכינה לי נס קפה. איפה קיים דבר כזה בעולם? וואלה. הכל טוב? סבח לנו, בוקר טוב. יאללה, אני עכשיו אעשה שכיבות בטן. כן, תודה. תודה, תודה. לא שמת לי רעל. או כישופים או משהו, למה אני מואב בך? לא, שלא שמת כישוף, למה אני מואב בך? משהו לא בסדר. צריך להיזהר מבחורות שהן נותנות לך לשתות. אולי שם עוד כישוף? אבא לא משתגע. אוקיי. זה בפעם הבאה סתם. וואלה. מה קורה? מה איתך? מה, ירד גשם נראה לי. ירד גשם? לא יודע, נראה רטוב כזה. כן, נראה רטוב.